זה וידאו, אז כאילו תשתי כזה, אתה אני... אתה מהאוניברסיטה, נכון? אסף, אני מחליף את אסף. אוקיי. שאסף. תשמעי, הכיבוד פשוט מקסים, כיפי, לא תסתכלי זו? הכיבוד ממש מקסים. אני לקחתי כוס יין, אבל לא רציתי לצאת איתו. האמת שאני מעדיפה קפה, כי כבר אני קצת פיפסית. ניר, הוא שתי דקות פה. תתחיל את הרשת. זה קר חם. זה חם. לא, זה חם. זה חם. אבל תשים אותו בקרח. זה חם. נבנה חבר שתי. כן, צריך לכתוב את החם. יפה. זהו, אחד מספיק לך? כן, מספיק. אין הרבה. שתיים. צריך להביא פה, יהיה עוד בטטה. אוקיי, אני... תדעי אותו לשם, שם יש לנו. שם? צריך. קניתי אבל מיקרופון חדש, ואתה מפצל. מה זה כמו שנועה? כן, אני מפצל אותו אחד, וקניתי מיקרופון חדש יותר טוב מהשני. זה הרי חלקי. כן. לאן? אוי, בסדר. אני, תקשיבי, ביום שבת יש את המסיבת רב.
אתם סיבת רפ של שחר, אם אתה תמוזמן גם. כן. את תרצי ללכת? אוקיי. כבר היה לו מינוס 8 או מינוס 10 בטעם. מה, היו משכיבים שבוע ימים? של בן צירה, היו משכיבים שבוע ימים. פרופסור מריו ליביו, פרופסור טרייסטר, מבתיקי הדור. ליביו לא יכול להיות שלא רומני. לא, זה ליביו. אבל אתה צודק. יש הזדמנות לעשות תמונה. נהדר. תמונה, באמצע. לא, למה? בלי הוכחות. בואי תהיה הקדש עכשיו. כי אוח, אני לך, זה בסדר גרור. אני ליביו טרייסטר. אתה לא מפחד? עכשיו זה מסוכר. אין אי, בסדר. ככה זה כשהוא לא מפחד. אתה בגלל ששומרים עליו. זה... רגע. יותר טוב. טוב, אני הולכת לעשות עוד סיבוב לחפש את אבי. אה, אני הולכת לדיבור. איך אתה עושה? זה בסדר. יש לי תחושה כמו שאני מכירה אותו שהוא הלך ל... רגע, מה שאתה מחזיק זה... גם למדבר, גם למדבר. כן, לא כולם מושלמים. בדיוק, לא כולם מושלמים. אתה הכי לימדת, אבל אותי לא. מה, מי זה אחיך? יוסי גולד, אבל אין סיבה שתזכור אנשים מ-30 שנה יותר. אבל אני זוכר הרבה, אני זוכר הרבה. בכל אופן, שמענו הרצאה של כולם בעירוני זכרו של לנדה. ואני בתור לא מדענית, אני אגלה לך, אני אגלה לך משהו שקרה באותו יום. זה סיפור באמת מוזר ביותר. ביתי הבחירה הייתה אצלו לאיזה בדיקה. ובאותו יום שהייתה צריכה להיות לה בדיקה, והוא ביטל את הבדיקה. מעניין למה. כן, והוא ביטל את הבדיקה בגלל שהוא הלך... בגלל שהלכנו ל... כשהוא הלך להרצאה בעירוני, כן, וזה... אחרי זה היא שמעה שהוא ביטל... שהייתה בהרצאה... תודה. כן, אתה לא חצי, עבור, כמו מכתב, אבל, לא הייתי שוב, זה בין לך.
אני גם רואה את שלך. כן, אבל שלך זה משהו. מה אתה אומר? בלי גאטה. בלי גאטה. טוב שיש כזה. קצת מגוון את החלום שלך. כן, בקיצור. זה החלום הזה, כן. מה שלך? בסדר, מה אני? מה שמה? מה העולה שמתגעת? דרך אגב, אני ראיתי שאתה היית דיקן, רק מדי, רק מזה שהתכננו. לא, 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 לא. לא הייתי שם. זה מי שגידל אותי. לא נכון, אני גידלתי אותך, שקט. לא רק גם. כל פעם שיש כינוס ואני רוצה ללכת, אז בא לי נופל, לא עוד שמה שכזה קורה. זה היה לא המתקה. ואמרו לי, אם אתה רוצה לדוגל, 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 אם אתה רוצה לד
Thank you.
Thank you.
נתניה. לא נגמר שם. שתייה. עוד מישהו. אנחנו מחזור את השעה. מה מחזור? רגע. תודה רבה. אני מרגש שזה אחד הלכה. אני חושב שם. היומיים
סוכר טוב, מה יהיה? דני, לא מתחילים? איפה עוד השווה שומע?